שלום לכם, ערב טוב. אני שמחה שהצטרפתם אלינו לשעה של אקטואליה קצת אחרת. מיד נדבר על הקורונה, נהיה עם פרופסור אריה אלדד ועם חברת הכנסת דוקטור יפעת שאשא ביטון, יושבת ראש הוועדה המיוחדת לענייני נגיף הקורונה בכנסת. נשמע על מה שקורה בארצות הברית, 25 ערים נמצאות בסגר, מצב חירום, וזאת בעקבות ההרג של מפגין בידי שוטר. נשמע גם על עוד פסיקה די הזויה של בית המשפט, הפעם בעניין שפי פז. יש לנו עוד כמה וכמה נושאים מעניינים, אבל אנחנו פותחים בעניינים ביטחוניים מדיניים. שלום לברוך ידיד, ראש הדסק לענייני ערבים שלנו. ערב טוב, שלום. ושלום לעורך הדין נדב העצני, מעריב, שלום. אז אנחנו יודעים שהריבונות עוד לא כאן, אבל כבר מסתמנים איזה שהם שינויים באזור. כשהסעודים באיזשהו מסע ומתן לדחוק את ארדואן מהר הבית. בוא תעשה לנו סדר. העיתון ישראל היום חשף היום מגעים שמתקיימים בין ישראל, האמריקאים והסעודים, כדי להביא למעורבות סעודית במסגדי אל-אקצא, שנתונים כמובן היום תחת הסמכות הירדנית. וזה כחלק מקידום של עסקת המאה האמריקאית. אנחנו יודעים לספר כאן היום שכבר לפני כשנתיים יצאה משלחת של אישי ציבור ואנשי דת, מזרח ירושלמים, בדרכה לסעודיה, כדי לבקש מהסעודים עזרה במניעת התפשטות הפעילות הטורקית במזרח ירושלים ובמסגדים. אנחנו יודעים שהטורקים נאחזים עכשיו במזרח ירושלים דרך חינוך, קייטנות, דרך מוסדות דת. למה זה מפריע לאותם מזרח ירושלמים? משום שבין השאר הדברים שציינת, ותכף נפרט עוד יותר, הטורקים גם תומכים בעיקר בעמותות של האחים המוסלמים, בעמותות איסלאמיות, באישי ציבור שמתנגדים נאמר לבלעדיות של הירדנים בהר הבית, כמו אכרם א-סברי, ראש המועצה המוסלמית העליונה, ראאד סלאח, ראש התנועה האסלאמית בישראל, כמאל אל-חטיב. אלו למעשה בשנים האחרונות דוחקים ככל האפשר את הירדנים מהר הבית כדי לתפוס שם אחיזה. ולכן היו כל כך מוטרדים אנשי הציבור המזרח ירושלמים, ראשי משפחות צריך לומר, אישי ציבור, גם אנשי דת, והלכו לבקש סיוע דווקא מהסעודים. עדות ברורה מאוד לחולשה של הירדנים, שאם לא כן היו פונים הרי אליה. כאשר הגיעה המשלחת לגשר אלנבי, פגשו אותם נציגי המלך ונציגי המודיעין הירדני, וביקשו מהם שלא להמשיך לסעודיה, לחזור לירושלים עם הבטחה מפורשת שהירדנים ייכנסו לעובי הקורה. כעבור מספר חודשים, פברואר 19, מרחיב המלך עבדאללה את מועצת הוואקף, שמספר חבריה היה 11 ל-18, והוא מכניס פנימה אנשים מהרשות הפלסטינית, שהם גם כמובן נציגי המשפחות. והסעודים לא בתמונה. הירדנים לא מאפשרים דריסת רגל לסעודים, אבל יש אינטרס ישראלי-אמריקאי שהסעודים יהיו בתמונה? על פי מה שטוענים הירדנים וגם גורמים ברשות הפלסטינית, ישנו חשש ירדני, לפחות עד למה שחושף היום ישראל היום, חשש ירדני שעסקת המאה תיתן דריסת רגל כלשהי לסעודים בתוך מסגדי הר הבית באל-אקצא. מה שמחדש היום ישראל היום, העיתון, זה למעשה את התאום המשולש ואת העמדה המרוכחת יותר של הירדנים אל הסיפור הזה. אבל הדבר חושף למעשה את לפי דעתי, במרכז הכתבה או במרכז החשיפה, זאת עוצמת הפעילות הטורקית. את דיברת על מוסדות, אני יכול לתת לך כמה מהדברים האחרונים שעושים הטורקים. רק לאחרונה חילקה טורקיה 330 לפטופים לתלמידים במזרח ירושלים ללימוד השפה הטורקית. הטורקים מחלקים תלושי מזון ל-750 משפחות בירושלים, $500 כל פעם. בשנת 2018 לבדה, הטורקים ימנו 2,500 שיירות אוטובוסים של התנועה האסלאמית בישראל אל התפילות בהר הבית. הם תומכים גם בלא מעט אגודות ומוסדות. ישנו המוסד הסמי-ממשלתי TIKA, T-I-K-A, אגב, שאחד מראשיו בעזה נעצר לידי השב"כ הישראלי כפעיל טרור מרכזי בחמאס. TIKA, באמצעות הפעילות שלה, מסייעת להרבה מאוד עמותות בתחום התרבות, החינוך. היא לאחרונה גם מימנה, כפי הנראה, מסמכי בעלות שהטורקים העבירו לפלסטינים כדי להוכיח בעלות פלסטינית על נכסים במזרח העיר. כלומר, אתה נותן לנו בעצם תמונה שגם בתחומי הרווחה, גם בתחומי החינוך וגם בתחומים אחרים ובתחומי הדת, טורקיה מנסה לשלוט במזרח ירושלים,
ובתוך כל הרי ארגון של עסקת המאה, ישראל, יחד עם ארצות הברית, יש לה אינטרס להכניס את הסעודים ולתפוס... כן, בבקשה. אני אגב לא בטוח שזה האינטרס הישראלי. בכלל. כלומר, יש כאן, לדעתי, אוזלת יד כפולה של ישראל, של ממשלת ישראל. כן. האחד זה באמת התמונה שברוך מתאר לגבי הטורקים, היא לא חדשה. והיא תמונה חמורה. היא תמונה של חוסר ריבונות. אנחנו רואים את מדינת ישראל כשכולנו יודעים שזה המצב, שטורקיה מצליחה דרך הכלים האזרחיים לתפוס אחיזה. בוא נראה שאנחנו היינו מנסים לעשות פעילות שכזו באנקרה או באיסטנבול או בטורקיה. אנחנו, ממשלת ישראל צריכה הייתה כבר מזמן לנקוט בפעולות נגד עמותות שלהם, נגד ארגונים, נגד הזרמת כספים, פשוט למנוע את זה. כן. ויש כלים לזה. אחד. שתיים, וכאן בוא נדבר על בקצרה על האפשרות שהסעודים ייכנסו. העובדה שהירדנים מנהלים וקיבלו איזשהו מעמד אקס-טריטוריאלי בירושלים, בוואקף, היא חור גדול בראש שלנו. היא בעיה חמורה מבחינתנו. הירדנים קיבלו את זה מעמד מוגבר במסגרת ההסכם איתם. הם הגדילו את מה שנקרא משמרות הוואקף, שהפכו להיות לכוח אנטי-ישראלי. הם הכניסו את הגורמים הקיצוניים של הרשות הפלסטינית לתוך הוואקף. ואנחנו, הדבר האחרון שאנחנו צריכים זה עוד איזשהו גורם בינלאומי, גורם זר, שמתערב לנו, ערבי שעוד מתערב לנו בהר הבית. כסף סעודי נגד הטורקים, בבקשה, בשום פנים ואופן לא בהר הבית. לא בהר הבית. אנחנו נחזור לדיון המאוד מעניין הזה. אני רוצה ברשותכם, נמצאת איתנו חברת הכנסת דוקטור יפעת שאשא ביטון בכנסת, יושבת ראש הוועדה מיוחדת לעניין נגיף הקורונה. שלום. שלום, ערב טוב. ערב טוב. אנחנו רוצים לשחרר אותך לדיונים בוועדה, ולכן ככה חתכנו את הדיון פה. ואתם קיימתם היום בכנסת דיון בנושא הקורונה. מה הדברים שאת יוצאת איתם שהכי מטרידים אותך, שאת רוצה לפעול בעניינם? אז היום למעשה אנחנו הקמנו את הוועדה, זו בחירת החברים ויושב הראש, ואנחנו קבענו שני דיונים למחר שיעסקו פעם אחת בתמונת מצב עדכנית, ובכל הנושא של סל הסיוע שניתן לעסקים, אנחנו רוצים לוודא שיש יישום מלא של החלטות הממשלה, שכל הכספים שדובר עליהם אכן יגיעו לציבור, לבעלי העסקים, לעובדים. אנחנו מחובתנו לוודא שהכלכלה באמת מתחילה להתאושש ושאנשים יוכלו להרים את הראש מעל המים. אני רואה בוועדה שלי את התפקיד האופרטיבי, שפעם אחת מפקח על החלטות הממשלה, אבל פעם שנייה גם מוודא שהן אכן מיושמות, ואנשים מקבלים את מה שמגיע להם. עכשיו, את מדברת איתי על החלטות של הממשלה שהתקבלו בתוך מה שאנחנו קוראים עכשיו כבר הגל הראשון, כי אולי אנחנו לא רוצים להיות שם, אבל אולי אנחנו בפתח גל שני. האם הוועדה שלך ואת מתכוונת להתעסק גם בהחלטות שקורות עכשיו? לגבי, למשל, סגירת בתי ספר, כן או לא, לגבי ההחלטות האם לצמצם את החזרה לשגרה ואולי כן להיכנס לסגר מסוים. בוודאי, אנחנו עוסקים פעם אחת בבחינה של מה שהיה בגל הראשון, אבל אנחנו עם הפנים לעתיד גם לגל השני וגם לעדוות שאנחנו רואים של הגל הראשון. אם חשבנו בהתחלה שהן כלכליות, חברתיות, היום ברור שהן גם בריאותיות, אנחנו רואים את ההתפרצויות במוקדים השונים היום בארץ, ואנחנו בהחלט נעסוק גם בסוגיה של ההחלטות שמתקבלות היום, בהחלטות שיתקבלו מחר, בהחלטות שיתקבלו נוכח ההתפתחויות שיהיו בשטח. אנחנו נעקוב בצורה אדוקה אחרי כל ההתפתחויות השונות, ואנחנו כמובן גם נבדוק את החלטות הממשלה, ואנחנו בטוחה... גם נוודא שהן תהיינה מיושמות. כן, אני בטוחה שאת כבר גיבשת עמדה פחות או יותר לגבי האיזון הזה שצריך לעשות בין להחזיר לשגרה כדי שבאמת הכלכלה לא תיפגע, ובין לשמור על הבריאות שלנו. מה את חושבת, האם הצעדים שעכשיו נעשים הם נכונים? אנחנו בעצם נמצאים באסטרטגיית יציאה שנבחנת שוב מיום ליום לנוכח ההתפתחויות השונות.
אני כן יכולה לומר לך שאני נגד חזרה לסגר מוחלט. אני בתפיסה שאנחנו צריכים עכשיו לזהות את המוקדים השונים של ההתפרצויות ולטפל בזה בצורה ממוקדת. המחשבה שהייתה בסוף השבוע לסגור את כל התיכונים וכל חטיבות הביניים, אני באתי והתרעתי ואמרתי צריך לטפל רק במקומות שבהם יש התפרצות. לשמחתי הרבה אני בהחלט בירכתי על החלטת הממשלה שהלכה בסופו של דבר לסגירה רק של הגימנסיה ושל המוסדות השונים. אני רוצה להאמין שכך אנחנו נוכל להתנהל גם בעתיד. אנחנו צריכים לזכור, שרה, כשאנחנו פגשנו את הנגיף בפעם הראשונה, בגל הראשון, בכל העולם, אנחנו לא ידענו עם מה אנחנו מתמודדים. גם היום אנחנו אמנם כבר מכירים יותר טוב את הנגיף, אנחנו עדיין לא יודעים עד הסוף איך הוא מתנהג, ולכן הבחינה צריכה להיות כל הזמן עם היד על הדופק, כדי שנוכל לקבל את ההחלטות הטובות ביותר. אני מתכוונת בוועדה לעשות בדיוק את הדברים האלה. האם הגיעו אלייך לפתחך טענות על כך שיש אולי הרבה מאוד בדיקות, אבל הן לא מספיק טובות, הן לא ראויות, הן לא נותנות תוצאות טובות, ובסופו של דבר מדינת ישראל לא יכולה עכשיו לעשות בדיקות בסדרי גודל גדולים? אז דווקא אנחנו כן יכולים מבחינת המסוגלות לקיים הרבה מאוד בדיקות במהלך היום. אנחנו יכולים להגיע ל-10,000 בדיקות. יש לנו בעיה הפוכה, שהציבור לא רוצה להיבדק. אם בהתחלה הציבור בא וביקש להיבדק ובדקו רק את מי שבאמת היה חייב, היום אנחנו נמצאים במציאות אחרת. הרעיון הוא לראות איך אנחנו יכולים להגיע ליותר ויותר קהלים, בעיקר במוקדים של התפרצות, ובכך גם להרחיב את הבדיקות וגם להפוך את זה לכלי שהוא יעיל יותר. למה הציבור לא רוצה להיבדק? מהרבה סיבות, גם כנראה, את יודעת, יש איזושהי התרופפות בתחושה של הדחיפות, וגם אנשים מפחדים להיבדק ולגלות שאולי הם נשאים או לא נשאים של הנגיף. יש הרבה מאוד סיבות שהציבור בשורה תחתונה בעובדה לא ממהר להיבדק ולהגיע למוקדים השונים שמקיימים את הבדיקות. כן, וזה באמת הרבה מאוד פעילות של הסברה. נקווה שאנשים באמת לא יהיו שעננים, נכון. כדי שלא נמצא את עצמנו בגל שני שיאלץ לעשות סגר שני, אלא באמת שנצליח לבודד את מוקדי ההתפרצות. חברת הכנסת יפעת שאשא ביטון. חד משמעית, ההסברה היא נקודה מאוד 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 אקוטית בכל הסיפור הזה. כן, תודה רבה לך שהיית איתנו. תודה רבה לכם. טוב, אנחנו נחזור לדיון שלנו, ואני חושבת שאולי אפשר לדבר גם על מה שקורה במזרח ירושלים, ואנחנו ראינו את הסיפור המאוד מאוד קשה של ירי בעצם חסר ישע, ואיזושהי תחושה של התחממות של האזור. זה קרה עם היציאה מהקורונה. אני חושב שמרבית הקהל הישראלי שוגה לחשוב שירושלים לעתים מתחממת. ירושלים היא תמיד בדרגת רתיחה, אבל ממש תמיד. ואנחנו שומעים על זה מדי פעם, כאשר קורה אירוע ביטחוני כזה או אחר. רק בחודש האחרון הירושלמים יוצאים מהקורונה לאחר שהמסגדים סגורים למעלה מ-70 יום. רק אתמול נעצר מושל ירושלים ברשות הפלסטינית. יש לפלסטיני מושל, עדנן ריט נעצר אתמול. למעלה מ10 אנשי פתח, בהם ראש מועדון האסיר, נעצרו רק ביממה האחרונה. רק הבוקר מפרסמים הפלסטינים את צווי הריסת בתים בשכונת ודי ג'וז, מקום מגוריו של אותו איאד אל-חלאק. זאת אומרת, ירושלים חמה תמיד. ולכן קל מאוד להבין למה אירוע כמו חדירה של טורקים, מעלה את הטמפרטורה עד כדי כך שמשלחת ירושלמית נוסעת לסעודיה כדי לבקש עזרה מול מעורבות של מדינה אחרת. אולי יערה למה שאמר קודם נדב, בואו נראה את מי הכניס המלך לפני כשנה, המלך עבדאללה, כן. את מי הוא הכניס לוואקף, למועצת הוואקף המתרחבת. כן. הוא הכניס את אקרם סברי, ראש המועצה המוסלמית העליונה, הנציג בהי הידיעה של הטורקים, ניסיון ירדני ברור לאלף את הנמר. הוא הכניס את מאדי עבדלהדי מהאוינטאוס, אחד מעמיתיו של פסל חוסייני, שאתמול חגגו ציינו 19 שנים למותו. הוא הכניס את חתם עיד, חתם עבדלקדר, מראשי הפתח. את מאזן סנוקרוט, שהיה שר ברשות הפלסטינית. כלומר, מה שאתה אומר זה שהוא מייצר חזית ירדנית, טורקית, אל מול הניסיונות. ירדנית פלסטינית, כדי לעמוד אל מול הטורקים ואל מול... אל מול מה שצופה לו עסקת המאה האמריקאית. אני, ברשותכם, אחד, רק להשלים את מה שהתחלתי לומר קודם, לפני הנגיף, נגיף אחר שעסקת בו,
ואחר כך אולי בשאלה האם ירושלים תמיד מתחממת או מורתחת וכך הלאה. צריך להבין שהירדנים פועלים בירושלים נגדנו. נגדנו. אני הגשתי עתירה לפני כשנתיים, שלוש, בשם קבוצה מסוימת של אנשים, בעקבות הפעילות העוינת של הוואקף המוסלמי, שהוא תחת ירדן. כן. בעקבות העובדה שהם הגדילו את מספר, כאילו שומרי הוואקף, כוח פיקטיבי שלא צריך להיות שם בכלל, ושהם פעלו, ניסו לבצע פעולות אכיפה. כן. עכשיו, הירדנים, משום מה, אנחנו, ממשלת ישראל מתייחסת אליהם כפרטנר, כאוהב בעניין הזה, הם בירושלים פועלים, וגם הפעולות האלה שברוך מתאר, הם פעולות של חתירה תחתינו. אוקיי. אחד, שתיים, לגבי העניין של ירושלים. כל הדברים שברוך מונה, הם לא ירושלים רותחת, והם לא איזה משהו עממי, הם הרשות הפלסטינית. הם פעולות חתרנות של הרשות הזו של אבו מאזן, שמנסה להבעיר את השטח באופן שיטתי. וצריך לזכור. שמנסה לעשות... מדובר בשטחים מוניציפליים של העיר ירושלים. ריבוניים ומוניציפליים. אין פה שום... בדיוק כך. מה זה? מושל ירושלים. מושל ירושלים זה תואר פיקטיבי לפעיל פתח, שהם מנסים לתת לו סמכויות ולבצע פעולות אכיפה ושיטור. אוקיי. וכל האנשים היו... לנוכח כל הדברים האלה, וכשאנחנו נמצאים כמה חודש לפני ה-1 ביולי, או שלושה שבועות, שנתניהו הצהיר שביום הזה, בעצם מדינת ישראל תכריז... החל מהיום הזה. החל מהיום הזה. זה ייקח זמן עד שיוציא את המילה אולי מהפה. תכריז על ריבונות ביהודה ושומרון. אנחנו שומעים מתקפה מצד שמאל, שומעים את גבי אשכנזי שחושב שלא צריך להתעמת עם הפלסטינים, שומעים אחרים שאומרים לא צריך לעשות צעדים חד צדדיים אל מול הפלסטינים, וגם ביקורת מצד ימין לכאורה. למה לא לקחת את זה בשתי ידיים? נותנים לך ריבונות על חלק מהשטחים ביהודה ושומרון, קח את זה, אחר כך תתמודד עם הבעיות האחרות. אוקיי, כיוון שצריך להבין שלמעשה המסרים שנתניהו ומקורביו מוכרים, הם מסרים מתאים עד כדי מהלכו של הונאה, לא פחות. מדובר בסוכריה מורעלת. למעשה לא מדובר בריבונות, אלא בתהליך להקמת מדינה פלסטינית. כל מה שצריך לעשות זה לקרוא את התוכנית האמריקאית, שעליה, אני אזכיר, נתניהו אמר, עבדנו עליה 3 שנים ביחד, ותמך בה בצורה נלהבת, וצריך להקשיב לדוברים האמריקאים. למשל, יש נאומים, יש מספר נאומים, של השגריר האמריקאי בישראל, אוהב גדול שלנו. פרידמן. דיוויד פרידמן, למשל מפברואר האחרון בירושלים, שמסביר את העסקה. ואומר, העסקה הזאת היא עסקה שנועדה למנוע את המשך ההתנחלות, ההתיישבות הישראלית. כי עוד מעט, לא היה יותר על מה, איך להקים מדינה פלסטינית. ככה הוא אולי צריך לשווק את זה מול הפלסטינים, אבל... לשווק, לא לשווק. עכשיו אנחנו מדברים על שיווקים ומיתוגים, אנחנו מדברים על המוצר עצמו. המוצר עצמו הוא, מותירים 90% מיהודה ושומרון, 90%. כי כאשר מוצאים, זה 70%, אבל כשמוצאים את בקעת הירדן, שהיא 20% מסך השטח, מהמשוואה, אנחנו מדברים על 90% כל גבעה. הנה, אנחנו רואים עכשיו את המפה, זאת מפה שפרסמה מועצת יש"ע, שמבוססת על כמה וכמה מפות. בעצם כל מה שצבוע באדום... מדינה פלסטינית, בדרך למדינה פלסטינית, הקפאה ל4 שנים. מדינת ישראל, אני אסביר את זה. רגע, אבל אומרים לך, כל הדברים האלה יינתנו לפלסטינים, אם הם יהפכו להיות חובבי ציון. אני מסתכמת את זה בשורה תחתונה, כי הם צריכים להפסיק לחנך לאלימות, הם צריכים להכיר במדינת ישראל וכו' וכו'. הדבר הזה לא יקרה, תהיה בטוח ורגוע. האמירה הזו של נתניהו ודובריו היא חלק ממהלך העונה, לא נכון. עכשיו אני אסביר. ואומר פרידמן, צריך להקשיב לו, הוא אומר, יש עסקה בתוך עסקה. The deal within the deal. בתוך עסקת המאה שהיא לכאורה עם הערבים, יש עסקה בין ישראל לבין ארצות הברית. וזאת העסקה שעכשיו נחתמת ברגע שישראל מכריזה על הריבונות. Okay. מהי העסקה? מדינת ישראל מתחייבת לכך שהיא עכשיו מקפיאה לפחות ל4 שנים, לפחות ל4 שנים, שטח של 90%, שהוא אומר, זה הפוטפרינט, זה תביעת הרגל
של המדינה הפלסטינית המיועדת, רוב יהודה ושומרון. עכשיו, היא מקפיאה את כל היישובים ששם, mm-hmm. היא עוקרת בעצם mm-hmm. את מה שמכונים מאחזים, שזה יישובים. כן. והיא מותירה את השטח הזה לפלסטינים. עכשיו, זה שהפלסטינים לא מגיעים לשולחן, וזה שהם עושים את מה שהם עושים בירושלים במקומות אחרים, לא משנה. ישראל מחויבת לוושינגטון. עכשיו, אני רוצה שצופנו יבינו שנניח שלמישהו ששומע אותנו, לא כל כך מעניין אותו האם יבנו באפרת או לא יבנו באפרת. הדבר הזה הולך להשפיע באופן משמעותי גם על תושבי מה שנקרא פנים הארץ, כיוון שכל היכולות הביטחוניות של צה"ל בתוך השטחים, אותם שטחים אדומים שראינו, הופכות להיות מתאיינות. תקום של מדינה פלסטינית, בוודאי. אבל כי לכאורה, בארבע השנים האלה, צה"ל שומר על היכולת שלו לפעול באותם שטחים. אבל מדינת ישראל צריכה להקפיא את יצהר, את כל גבהר, את הר ברכה, את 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 כרמי צור, את דרום, את כל דרום הר חברון, לתת את כל מדבר יהודה, כל מדבר יהודה כמעט עד לקו המצוקים. מדינת ישראל בעצם אומרת יש תחום מושב, יש תחום מושב, היישובים שעליהם מדובר ביהודה ושומרון, שעליהם מכריזים ריבונות, אגב, זה דבר פסיכי לגמרי. לקריית ארבע צריך יהיה לנסוע דרך מדבר יהודה. אי אפשר יהיה לנסוע מאופרה ובית אל צפונה, לכיוון אריאל ולכיוון אלון מורה. אי אפשר יהיה לנסוע מירושלים לחברון, אם אתה לא עובר דרך... לא, אתה צריך לנסוע דרך ים המלח. וגם הכביש הוא בעצם מין כביש שמשני צידיו... אמורה להיות אותה מדינה פלסטינית. אותם כבישים, כן. אני רוצה לצרף לשיחה שלנו את פרופסור אריה אלדד. שלום. סליחה? שומע אותנו? אני שומע, כן. טוב, אתה שמעת את ככה... אנחנו גם רואים אותך עכשיו יותר טוב. מה אתה חושב על התוכנית הריבונות? אנחנו שומעים עכשיו התארגנויות מימין שמנסות למנוע את ההכרזה הזו. שומע אותנו? שומע. לא שומע. אוקיי, אנחנו ננסה לחזור על השאלה. תרים את היד כשאתה שומע. לא שומע עדיין. טוב. אז היה חשוב לשמוע מה אומר אריה, אבל אני רק רוצה לומר שצריך להבין שבעצם הכרזת הריבונות, על פי הפרשנות האמריקאית והפרשנות של... מקורבי נתניהו ונתניהו, לא צריך בכלל שתהיה החלטת ממשלה שמקבלת את התוכנית האמריקאית די בהצהרות של נתניהו עצמו. כך הם אומרים, למרות שמבחינה חוקית צריך החלטת ממשלה. Mm-hmm. אבל זה מה שהם אומרים, ודה פקטו כבר יש הקפאה okay. בשטח. אז אתה יודע מה, ברוך, אולי אתה יכול להגן על התוכנית הזאת? או שאתה מסכים לגמרי עם נדב? אני יכול להרגיע את נדב ולומר לו שרק אתמול אמר סייב עריקת, הוא מנע את עשרת התנאים שישראל להבנתו מציבה כדי להקים דוויילה, לא דאולה, לא מדינה, אלא מדינונת פלסטינית, ובהם בין הים לנהר רק ריבונות אחת שהיא יהודית, הכרה ביהדותה של המדינה ועוד ועוד ועוד. ולכן אומר סייב עריקת, אין סיכוי בעולם שאפילו נשב לדיון, כי עצם ישיבתנו פירושו הכרה. המהלכים שכרגע נעשים, הם בעיקר בזירה הבינלאומית, אין לפלסטינים יכולת תגובה משמעותית. הרשות הפלסטינית מקיימת מגעים עם גורמים בינלאומיים כדי לבדוק אפשרות של הכרזה על מדינה תחת כיבוש וקבלת הגנה בינלאומית מטעם הקהיליה. אז אולי מה שאנחנו צריכים להיות זה קצת בן גוריוניסטים, להבין שאי אפשר לקבל הכל, וכשאתה משחק הכל או לא כלום, אתה עלול להישאר עם לא כלום, ואתה לוקח את הריבונות, מכריז, הפלסטינים לא מחמיצים אף הזדמנות להחמיץ הזדמנות מבחינתם ומסרבים. וזאת. יש עם זה שתי בעיות קטנות. קטנות. האחת, העובדה שאנחנו מכירים בכך שהם זכאים, השלטון הזה של ה-PLO, האויב הזה למדינה פלסטינית, mm-hmm. בכל יהודה, ב-90% מיהודה ושומרון. אחד. שתיים, וזה העיקרון הוא חשוב. שתיים, שימו לב מה קורה היום, כאשר אין לנו הסכם עם וושינגטון של התחייבות שאנחנו מקפיאים כן. הכל. היום נתניהו לא מפנה את ח'אן אל-אחמר. יש צו בית משפט בעניין הזה. כן. היום הם משתלטים על שטחי C עם כסף אירופי,
בצורה נרחבת, וממשלת ישראל מגלה אוזלת יד מוחלטת. היום, שבו בנפשכם, מה יהיה אם יהיו לפחות 4 שנים של הקפאה שלנו אסור להתערב בשטח? מה יהיה מבחינת ההשתלטות שלהם וסגירת האופציות בשטח? אתם יודעים מה תהיה המשמעות של סגירת האופציות? אז אתה מעדיף את המצב הקיים. בוודאי. אוקיי, פרופסור אריה אלדד איתנו עכשיו בקו הטלפון. ננסה ככה, שומע? ערב טוב, כן, שומע. אוקיי, אז אנחנו פה בדיון בעניין עסקת המאה. האם מבחינת הימין, אנחנו שומעים על ביקורת משמאל, אבל האם מבחינת הימין כדאי לקחת את הדבר הזה? האם יש כאן הזדמנות או שבעצם יש כאן אסון? עמדתך. יש הזדמנות, ואנחנו בקלות יכולים להפוך אותה גם לאסון. אם אנחנו נתעקש לכרוך את הריבונות שאנחנו זכאים לה בהכרה במדינה פלסטינית, זה אסון. אבל הכרנו מצבים שבהם מדינת ישראל, מתוך הבנה שבשתיקה שהאמריקאים מסכימים עכשיו בוודאי טוב, כמו שאשכול התיר בריבונות ישראל בירושלים ובגין על רמת הגולן, אנחנו יכולים בצעד חד צדדי לצורך העניין, מתוך הבנה שיש הסכמה אמריקאית, להכריז על ריבונות על מה שהוסכם. אתה רואה את נתניהו הולך לצעד כזה? לא, למה? מה אתה חושב שהימין צריך לעשות עם כך? הימין צריך להתעקש ולהסביר לנתניהו שבשום תנאי אין מצב שבו הוא מכיר בהקמת מדינה פלסטינית, גם בהינתן כל התנאים שהפלסטינים, כמו שאמר דובי וייסקלס במפת הדרכים, יהפכו קודם כל לפינלנדים. אנחנו את זה לא יכולים לקבל. כלומר, אתה לא לוקח את הסיכון הזה שאולי פתאום הם כן החליטו להפוך לפינלנדים. הם בשלב מסוים יכול אבו מאזן ללכת ולעלות שם איזה אחד יותר ערמומי, ולהגיד, כן, אני מסכים, בואו נדבר. אתם רק תגידו שאתם מסכימים למדינה פלסטינית, ואחר כך נדבר על הגבולות ועל השטחים ועל הפליטים. אחר כך נדבר על הכל, רק תגידו שאתם מסכימים, ואז אנחנו בפינה. כן, ואז כן, זה לא יכולים. וכמו שאבא שלך, אליקים העצני, אמר, בעצם מדינה שנולדת זה כמו, יש לה ישות, זה כמו ילד שנולד. אתה כבר, אם אתה פוגע בה אחר כך, אז אתה כבר בעצם עובר עבירה. טוב, מעניין יהיה לראות איך באמת ממשיכים בימין מעבר להביע את העמדות. הימין כבר שכח מה זה להפגין ולצאת מהבית. עכשיו אולי כשנמצאים באופוזיציה חלקם, אז... לא, אבל יש בתוך הליכוד הרבה אנשים טובים שאני חושב שמבינים את הרעיון הזה. הם צריכים לראשונה להוכיח שהם, יש להם גם יכולת השפעה ופעולה, והם לא כמו נעים אחרי המנהיג, כמו החלילן מאמילי. או שנתניהו יצליח לשכנע שיש פה סיכוי שהוא מגיע בלי הסיכון, אבל זה אנחנו... עד רבה, בוא נשמע. כן. פרופסור אריה אלדד, תודה רבה שהיית איתנו. תודה רבה לכם. תודה רבה לך, עורך הדין נדב העצני, וברוך ידיד, ראש הדסק לענייני ערבים, תודה רבה. גם לך. אנחנו להפסקה קצרה לפרסומות, מיד חוזרים. אנחנו עכשיו לארצות הברית, לילה חמישי של מהומות שם, 25 ערים תחת עוצר, 2 מפגינים נורו על ידי המשטרה, גם שוטר נורה למוות, מבקשים להבין מה קורה שם. גם עם אופיר דיין, נשיאת סטודנטים תומכי ישראל באוניברסיטת קולומביה, שלום. שומעת אותנו? בואי תגידי לנו מה את רואה שקורה שם. כן, אז באמת ניו יורק היום נראית שונה מאוד ממה שהיא נראתה בימים האחרונים, בחודשים האחרונים. התרגלנו לראות את ניו יורק בחודשים האחרונים במצב קצת אפוקליפטי בתקופת הקורונה, אין אף אחד בחוץ, החנויות סגורות, ועכשיו פתאום עברו סיטואציה אפוקליפטית אחת לאפוקליפטית אחרת. באמת הרחובות מלאים במפגינים, חלק מהרחובות, בעיקר באזור יוניון סקוואר, מלאים במפגינים שמוחים על מותו, הריגתו של ג'ורג' פלויד במיניאפוליס, במינסוטה. את הרחובות הריקים שהתרגלנו לראות בתקופת הקורונה החליפו המוני מפגינים, ואת החנויות הסגורות שהתרגלנו לראות בתקופת הקורונה החליפו מראות של חנויות חסומות בבלוקים של עץ כדי למנוע ביזה.
שלצערם של בעלי החנויות, אני חושבת שזה משהו שלחלקם פחות מצליח, ורואים גם בניו יורק וגם במדינות אחרות, פה בארצות הברית, בערים אחרות, ביזה של חנויות, רואים שריפה של ניידות משטרה, זה משהו שראו גם אתמול בלילה פה בניו יורק, ומראות סוריאליסטיים, בניו יורק גם יצא סרטון של ניידת משטרה שנראית כאילו היא מנסה לדרוס מפגינים, שזה משהו שעורר הרבה רעש, שזה כן, יש פה באמת מראות מאוד יוצאי דופן. האם יש ניסיונות של איזושהי דברות בין הבית הלבן לבין ראשי המפגינים? האם יש ניסיונות של הידברות בין הבית הלבן לבין ראשי המפגינים? בנוגע לטראמפ והמפגינים, באמת חשוב לציין שרוב האינטראקציה מתנהלת בטוויטר. כמו שראינו, הוא נוטה לצייץ הרבה מאוד, למרות שעכשיו יש לו איזושהי מיני מלחמה עם טוויטר, שהוא הוריד ממנה את ההגנות, ממנה ומשאר הרשתות החברתיות, בגלל שטוויטר החליטה לסמן את הציוצים שלו כלא אמינים, וכמעודדים אלימות, אבל באמת, אחת הסיבות לריב הזה עם טוויטר, היא עניין ההפגנות, שבהן הוא אמר שאיפה שתתחיל ביזה, יתחילו כדורים לעוף, הוא התכוון, אני מניחה, לכדורים של המשטרה שירו במפגינים, אבל יש אנשים גם שפרשו את זה בתור מין רשות לכל בעלי הנשק בארצות הברית, שהם רבים כי זה מוגן פה בחוקה, לירות במפגינים, שזה יצר הרבה מאוד בעיות. אני רק רוצה, ככה באמת חשוב לי להגיד שני דברים אחרונים. קודם כל, חשוב גם להסתכל על בעלי החנויות האלה שנבזזות, שנשרפות. זה אנשים שבתקופה האחרונה לא עבדו בגלל הקורונה. המצב הכלכלי שלהם גם ככה יידרדר, ועכשיו הם מוצאים את עצמם בסיטואציה עוד יותר בעייתית של ביזה, שגם מה שהם יכלו למכור עכשיו כשיפתחו החנויות הם לא יכולים יותר. אבל באמת הדבר אולי הכי חשוב שיש להגיד בכל הסיטואציה הזאת היא שנכון, אלימות היא אף פעם לא מוצדקת, התמונות שאנחנו רואים מזעזעות. אבל בסופו של דבר, אסור לשכוח את השורה התחתונה פה. המיעוט האפרו-אמריקאי בארצות הברית הובא לכאן בחלקו הגדול כדי להיות עבדים, כדי להיות רכוש, וארצות הברית לא עשתה הרבה כדי לפצות אותם על זה. עשרות שנים אחרי חיסול העבדות הם עדיין היו מופלים, לא יכלו להיכנס למסעדות של לבנים, לא יכלו להתהלך באופן חופשי, והם עדיין מופלים היום. אז חשוב לזכור שלמרות שהאלימות היא לא מתקבלת, וגם אחיו של ג'ורג' פלויד המנוח אמר שהוא לא מתחבר להפגנות האלימות, חשוב לזכור שיש להם כל זכות שבעולם לדרוש צדק. לדרוש צדק, השאלה כמובן איך. אופיר דיין, תודה רבה ותחזיקי מעמד שם בניו יורק. תודה שהיית איתנו. תודה רבה, שרה. שיהיה ערב טוב. ערב טוב ושלום לאשר פרדמן, עמית בפורום קהלת, יועץ אסטרטגי בתחום היחסים הבינלאומיים. ערב טוב. טוב, אני חושבת שאופיר ניסתה לאחוז בשני צידי המקל, כיוון שבאמת מצד אחד אנחנו רואים דברים שלא התקבלו על הדעת. כלומר, גם הרג של שוטר, הביזה הזאת, כשאנשים מנסים להגן על עצמם ועושים עליהם לינץ' של ממש, גם תמונות כאלה קשות ראינו. איך בתקשורת בארצות הברית בעצם מוצאים את עצמם בתוך הסיטואציה הזו? צריכים להבין שהמראות הקשות האלו שאנחנו רואים נובעות משתי סיבות. אחת זה באמת המקרה מזעזע של הרצח של ג'ורג' פלויד, וכמו ששמענו עכשיו, התופעות הרחבות יותר של הגזענות. והסיבה השנייה זה מדיניות שראשי ערים פרוגרסיביים, דמוקרטיים, מקדמים כבר שנים, שמורים לשוטרים שלהם, אל תגיעו לחיכוך עם אזרחים, תחיל אירועים, אל תבצעו מעצרים. אל תיכנסו יותר מדי לתוך השכונות. בדיוק, אמר לי פעם מושל אילינוי, שהשוטרים בשיקגו מפחדים לעצור קטטות ברחובות שיקגו, שהם יגידו שהם גזענים, שהם נהגו באלימות.
אז אנחנו רואים ממש חילוקי דעות מאוד חריפים בין התקשורת הליברלית פרוגרסיבית לבין התקשורת השמרנית, לגבי איך מתארים, מי בכלל השם, האם זה השמאל הקיצוני או הימין הקיצוני. אנחנו רואים את טראמפ שמאשים את ארגוני האנטיפה, מה שנקרא האנטיפשיסטים, שזה בעצם ארגוני שמאל קיצוניים, והם מאשימים את ארגוני הימין. הקיצוניים. נכון. האנטיפה זה לא בדיוק ארגון, זה יותר כמו מותג. תנועה כזאת. בדיוק. ואני חושב שיש בהחלט חשש שאנחנו נראה אימותים קטלניים בין גורמי שמאל, בין גורמי ימין, עם כל הנשק שמסתובב. זה בהחלט יכול לדדר. איך אתה חושב שטראמפ הולך לנהוג? כי בינתיים כל הדברים שהוא עשה היה בעצם להראות שבכוח הזרוע הוא יכול לעצור את זה, אבל אנחנו כבר, כמו שאמרנו, לילה חמישי של מאומות, וזה נראה כמו מגפה שמתפשטת. בשלב הראשון, נראה לי שאין מנוס מלהביא את המשמר הלאומי לערים ולמדינות שבו המשטרה לא מצליחה להשתלט על המצב. ובאמת, ואז זה הולך להיות עם הרבה קורבנות. כן, לצערי, אבל אנחנו לא רואים שיש דרך אחרת במקרים מסוימים לעצור את זה, אבל אם אנחנו מסתכלים על ההיסטוריה של ארצות הברית, תמיד אחרי המהומות האלו, אנחנו רואים חקיקה מאוד חשובה נגד הגזענות וביעד שוויון זכויות. אנחנו רואים שיח חדש במהומה. ואנחנו צריכים לקוות שמאז יצא מתוק, ובעקבות המהומות האלו, נראה תיקונים של התופעות הגזענות שבהחלט יש קיימות. יש אבל לאותם אנשים באמת הנהגה? יכול להיות שטראמפ מצליח להגיע לדיבור עם מנהיגי המחאה הזאת? אני לא חושב שיש באמת הנהגה, בכל הריר זה קבוצות אחרות. אין עם מי לדבר מבחינת המפגינים, לפחות אלו האלימים. יש ארגונים חשובים שמייצגים מיעוטים, ואיתם בהחלט אפשר להגיע לשיח. אנחנו מדברים עד עכשיו על 1,400 עצורים, וזה באמת נראה שככה, ויש סגר, אנשים לא יוצאים מהבית, אחרי שלא יצאו בגלל הקורונה, כמו שאופיר סיפרה. התחושה היא באמת של כאוס רציני? כן. או כן. שזה לא מגיע לכל המקומות? בערים שזה קורה, יש תחושה של כאוס, וזה מגיע עכשיו גם לערים שלא דמיינו, שלא חשבו שזה יגיע לערים, לא רק למרכזי ערים, אלא גם לפרברים. יש בהחלט עדיין תחושה שדברים הם לא בשליטה, ולא יודעים אם הכיוון הוא טוב או חיובי או שלילי. טוב, נקווה שזה ייגמר מהר וכמה שפחות קורבנות. אשר פרדמן, עמית בפורום קהלת, תודה רבה שהיית איתנו. תודה רבה. אנחנו להפסקה קצרצרה לפרסומות, מיד אחר כך שמחה רוטמן יהיה כאן, כבר חוזרים. תודה ששבתם אלינו, ושלום לעורך הדין שמחה רוטמן. שלום וברכה. אז בוא נדבר על עוד פסיקה. די משונה, שבעצם בית המשפט פוסק לטובת שפי פז, אותה פעילה כנגד המסתננים בדרום תל אביב, או בעד תושבי דרום תל אביב, פוסק לה פיצויים, אבל מופחתים. וזאת למה? אז בית המשפט בעצם מפחית לשפי פז את הפיצויים שהיא טבעה, שגם מגיעים לה על פי חוק. יש סמכות לבית המשפט להפחית פיצויים בכל מיני מקרים. כאשר, אבל רגע, בוא תספר לנו את הסיפור המקרה, שניכנס לתמונה. אחד עיתונאי, לא צריך להרחיב בפרטים, אבל עיתונאי כתב עליה ברשת הטוויטר, גם בשפה האנגלית, אבל כתב עליה שהיא בעצם נאו-נאצית. שכאשר הם יצאו פעילים מדרום תל אביב, מלשכתו של ראש הממשלה, קרא להם נאו-נאצים. בית המשפט קבע שנאו-נאצים, בעקבות התביעה, נאו-נאצים זה כמובן גנאי שמצדיק פיצויים לפי חוק איסור לשון הרע, אבל הוא הסכים, ויש סמכות לבית המשפט לעשות את זה, להפחית את סכום הפיצוי, בטענה שבעצם אולי שמה הטוב של שפי פז אינו כה טוב, ושם יש דברים שבית המשפט יכול לעשות בעיניי, גם בצורה לגיטימית, גם אם אני חולק על מסקנותיו, זו פעילות לגיטימית, הוא אומר, היא מתבטאת בצורה מאוד מאוד בוטה, אני לא חושב שהיא תכחיש זאת, ספציפית על הנושא שעליו מדברים, היה שם שאלה שהיא קינתה את עצמה באיזשהו שלב, עשתה משחק על כינוי הגנאי שעושים לה, גנפית, גזענית, נאצית, כלומר, יש משהו בהתבטאויות שלה שקשורות לנושא שמצדיק הפחתה, יש כל מיני פעולות שהיא עושה שנחשבים בעיני השופט כמעשים רעים, אולי אפילו על גבול הפלילי שבגינם הוא מפחית, דיינו שמה הטוב של שפי פז אינו כה טוב בעיני השופט. אוקיי. עד כאן,
סמכות שיש לשופט על פי חוק, אפשר להתווכח על האופן שבו הוא עשה בשימוש. שני דברים השופט שם עשה שהם בעיניי חורגים מגבול הטעם הטוב ומגבול הסמכות שניתנה לו. אחד, הוא הלביש על שפי פז ביטויים שנאמרו על ידי חבריה למערכה על דרום תל אביב. כלומר, את ואתם. את ואתם, עם הביטוי אמור לי מי הם חבריך. קצת בעייתי, בייחוד כאשר אנחנו מדברים על פגיעה שנעשתה בה ספציפית, וכאשר אומרים אמור לי מי הם חבריך, זה כבר פוגע הרבה מאוד, ואנחנו יודעים שאדם באשר הוא אדם זכאי לכבוד, אנחנו לא יכולים לעשות ענישה קולקטיבית בהקשר הזה. ודבר נוסף שבעיניי הוא אפילו חמור יותר, שזה האמירה, היא התבטאה כלפי בית המשפט. בית המשפט בצורה בוטה ולא ראויה. כשמה היא אמרה על בית המשפט? היא אמרה אמירות אין ספק חריפות, אבל צריך להבדיל בין התנהגות של אדם לאדם, שאז אפשר לבוא ולהגיד, אם אתה קורא לצורך העניין, לא נדבר על שפי פז, נדבר על אדם אחר, אם אתה מקלל את כל מי שסביבך, אז נכון שזה לא מצדיק את מי שמקלל אותך, אבל אפשר להפחית את הפיצוי שמגיע לך. אבל כאשר מדובר בביקורת על רשות שלטונית, בייחוד כאשר מדובר על ביקורת על הרשות השופטת, ואז בבית המשפט ואומר, אם אתה מבקר את הרשות השופטת בצורה שלא נראית לי, נפחית עבורך את הפיצוי, אם זה יוצר אפקט מאוד מאוד מצנן על חופש הביטוי ועל היכולת שלנו כאזרחים במדינה לבקר את רשויות השלטון, גם בצורה שלא נראית לשופט. ולכן ההבדלה בין איך ששפי מתנהגת כביכול לאותם ילדי מסתננים, שזה דברים שעלו שם, או מסתננים עצמם, או תומכי המסתננים, אפשר לשים את זה בצד, ולהגיד, אולי השופט עשה שם החלטה בעייתית, אבל לגיטימית. כאשר הוא עושה את זה על ביקורת על בגץ, אני רק מדמיין מה היה קורה אם היום מישהו, אם אני הייתי מגיש תביעה על לשון הרע, אני כתבתי ספר שלם, מפלגת בגץ, על בית המשפט העליון, אם השופט זה לא ימצא חן בעיניו, והוא יוכל להגיד שאין לי שם טוב, ולכן מותר לפגוע בי, כמובן זה דבר שלא לא לגיטימי. וזה מצטרף לתופעה שבזמן האחרון הופך להיות קצת יקר להיות ימני בבית המשפט. גם לפני כמה שבועות ראינו את פסיקת ההוצאות הדי חריגה על ארגון לוי שהגיש עתירה. עכשיו היום הוטלו הוצאות על הפורום משפטי למען ישראל בעתירה שהם הגישו בעניין סמכויותיו של מנדלבליט. ושוב, רק תמיד נגיד, הפורום בעצם הגיש עתירה כנגד זה שמנדלבליט יהיה גם היועץ המשפטי לממשלה וגם פרקליט המדינה. כן. העתירה הזאת נדחתה. ותמיד אפשר למצוא, ובצדק, כל מיני פגמים בעתירה, כן עשו מיצוי הליכים, לא עשו מיצוי הליכים, אפשר להתווכח על המון דברים. מה שאנחנו כן יודעים, וגם עשינו איזה מחקר קטן סביב הפרשה של לוי, על השופט גרוסקוף, עשינו מחקר בתנועה למשילות ודמוקרטיה, ובדקנו כמה פעמים מטילים הוצאות, והתברר שאין שום אחידות בהטלת הוצאות, ולכן התחושה של אפשר לומר, התחושה הקשה שכאילו יש פה איזשהו עניין שיקר להיות אם אתה ימני, ימני או אם אתה, עמדותיך לא ממש תואמות את עמדותיו של השופט או של בית המשפט, הסיכוי שתחטוף הוצאות הוא יותר גבוה. זה לא תחושה שאנחנו רוצים שאנשים יהיה להם כלפי בית המשפט. אתה עם התחושה הזאת כמי שעותר לא פעם? אני חייב לומר שכן. שכן. ואני יכול לומר, רגבים עשו בעבר מחקר מאוד מאוד מקיף שהראה את התופעה הזאת באמת באופן שיטתי לאורך שנים על עתירות מראה. רק השבוע האחרון התפרסם המאמר, כתבה, תחקיר של קלמן ליבסקינד, בסוף השבוע התפרסמה שמראה איך בית המשפט מתייחס לבנייה בלתי חוקית, כאשר מדובר בבדואים בנגב וביהודה ושומרון. יש לזה המון המון דוגמאות, יכול להיות ששווה להקדיש לזה זמן יותר רב, אבל באמת התחושה של רבים בציבור שבבית המשפט העליון יש, כולם שווים, אבל יש שווים יותר ויש שווים פחות, ולנטייה הפוליטית יש איזשהו קשר לזה, זו תחושה מאוד מאוד בעייתית. אני רוצה לסיום לשאול אותך על התחקיר שמציגים אתמול בכאן, בהמשך לתחקיר של קלמן ליבסקינד, שבעצם שופטים בבגץ נמצאים בניגודי עניינים שהם מצהירים עליהם מראש. הם אומרים, אני מנוע מלטפל ב-XYZ, ובסופו של דבר כן לוקחים חלק בתיקים האלה. נשמטה לך הלסת? לצערי לא נשמטה לי הלסת. אני יכול להגיד שיצא לי להתעסק בתיק הזה, זה היה די מפורסם, התיק של השר אוחנה והפסילה שלו הייתה של השופט מזוז, וזה ברמה האישית שטיפלתי כעורך דין, אבל בוודאי שהתופעה הזאת היא מאוד בעתית, ואני יכול להגיד שגם בתנועה למשילות ודמוקרטיה אנחנו בדקנו בעבר כמה בקשות פסלות הוגשו על ידי פרקליטות המדינה על שופטים בבית המשפט העליון, וגילינו שדברים כאלו הם דברים שלעולם לא קורים, אין בעצם פיקוח או בקרה אמיתית. יש, כפי שראינו בכתבה שהייתה בכאן, גם פעילים, אנשים שמבקרים את כל רשויות השלטון בלי בעיה ובלי שום מסו פנים, פתאום כאשר מדובר בביקורת על בית המשפט, הם מתראיינים בשם בדוי ומאחורי מסך, כי הם מפחדים, כי יבולה להם. אני חושב שפחד למתוח ביקורת על רשות שלטונית זה סממן מאוד לא נעים של דיקטטורה, ואני חושב שהדבר הזה חמור מאוד וצריך להיות מטופל, ולצערי אין גוף
באמת שמטפל כמו שצריך בעבירות משמעתיות או בעבירות אתיות כן. של שופטים, והם מקבלים הרבה מאוד פעמים הנחות סלב, יש לזה המון דוגמאות מהעבר. עורך הדין שמחה רוטמן, לא מצינו, אבל יהיו לנו עוד הרבה הזדמנויות. תודה רבה תודה לך. רבה. אנחנו סיימנו, נהיה כאן מחר, גם מחר בשעה 6, יהיה לכם ערב מצוין, להתראות.